האפשרות הטובה ביותר עבורו להרגיש יותר טוב מרע. זאת אומרת, לא משנה איזה אפשרות הוא יבחר, תמיד יהיה לו גם חסרונות. הוא יבחר באפשרות שהוא חושב שאם יבחר אותה, יהיה לו בעיניו הכי הרבה יתרונות ביחס לחסרונות, ביחס לכל האלטרנטיבות שלו, נכון? יש הרבה אפשרויות, אם אני אבחר את האפשרות הזאת, יתרונות וחסרונות. עכשיו, זה יותר מורכב קצת, כי זה לא רק יתרונות וחסרונות בטווח המיידי, זה גם בטווח הרחוק. נגיד שהוא אומר, כן, האפשרות הזאת תיתן לי יותר יתרונות עכשיו, אבל יש גם שקלול של נגיד איך זה בטווח של החמש שנים, של ה-20 שנה הקרובות. ואיכשהו המוח שלו משקלל, נגיד אם זה בטווח הרחוק, אז זה פחות משנה אותך. עד כאן זה הבנו, שאתה יודעת, בגדול, אם אתה רוצה שהוא ירצה אותך, הוא צריך לחשוב, את צריכה לגרום לו לחשוב, לאו דווקא שזה יהיה באמת, אבל הוא צריך לפחות לחשוב אם הוא יהיה איתך, יהיה לו יותר יתרונות מחסרונות. עד כאן זה אמת? יפה. אז מה השאלה? השאלה איך לעשות את זה? אז את צריכה לשבת עם עצמך, לשאול את עצמך, כאילו שאלה ראשונה, איזה חסרונות את חושבת שהוא חושב שיש בלהיות איתך? עכשיו, זה לא רק איזה חסרונות הוא חושב שיש בלהיות איתך, אלא איזה חסרונות הוא חושב שיש בלהיות איתך ביחס לאלטרנטיבות שלו. זאת אומרת, אם לדוגמה נגיד, אם הוא יהיה עם מישהי אחרת, היא תיתן לו מיליון דולר, אז אחד החסרונות בלהיות איתך זה לא לקבל את המיליון דולר. כאילו גם זה סוג של חיסרון, כאילו כי זה חסרונות ביחס לאלטרנטיבות, זאת אומרת לנסות לחשוב מה האלטרנטיבות שלו ואיזה דברים הוא חושב שחסר להם איתך. עכשיו לגבי החסרונות האלה, מה עושים עם החסרונות? אחד, מקטינים אותם, שתיים, מוסיפים יתרונות שיחפו על החסרונות. זה לגבי החסרונות. קודם כל אנחנו מדברים ברמה הכללית. עכשיו לגבי היתרונות, עכשיו מצד שני יתרונות, איזה דברים את חושבת שהוא חושב שיש בך יתרונות? ואת הדברים האלה צריך להקצין, להגדיל, לעשות לו סימולציה, ליצור לו בראש התנאה שהוא יחשוב שהוא חייב את היתרונות האלה. ובנוסף, איזה יתרונות את חושבת שהוא יכול לחשוב שהוא רוצה בך? כאילו איזה יתרונות את חושבת שיכולה להציע לו? ולוודא שאין שום יתרון בעולם בעינייך שהוא יכול לחשוב שיש בך, שהוא לא רואה את היתרון הזה. הבנת? זו תשובה ברורה, פשוטה? לפחות בנוסחה? כן. אז לאיפה את רוצה להתקדם? עכשיו, השאלה יותר פרטית, איך אני גורמת לו לחשוב יתרון כזה, איך אני מראה לו יתרון כזה, איך אני מצמצמת חיסרון כזה, איך אני גורמת לו לחיסרון, לא יתרון, כל הפרטים האלה. אפשר אולי לעשות לפי דוגמה אחת ספציפית. כן. שזה נגמר בזה, כאילו, נגיד, השיחה האחרונה שבגללה... נגיד, אני אוסיף עוד משפט, שמבית מסוים, בעצם במילים אחרות, אמרנו לך, תתאים את עצמך למה שהוא רוצה. באמת, אלא מה? שזה קשה לעשות את זה, כי אז הוא כבר לא כל כך רוצה אותך, הוא רוצה את מה שאת, הוא רוצה כאילו משהו כבר שונה קצת. אז הוא כאילו, בעצם החיסרון, מה שאמרתי לך, זה כאילו תשתני. ולהשתנות זה גם קשה. אז את צריכה לשאול את עצמך איפה יש יותר יתרונות. אם את תשתני, איפה יש יותר יתרונות בערך כרגע. אם את תשתני והוא ירצה אותך, או אם את לא תשתני ואז לא תצטרכי להשתנות, אבל תביא ללב, נניח. תמשיכי. אז סתם דוגמה, השיחה האחרונה שבגללה נערך דעתי כאילו גם עוד יותר, זה שהוא אמר שהוא רוצה קשר, הוא לא רוצה כאילו משהו לטווח ארוך, כי הוא רוצה לדעת שהוא יכול ללכת מתי שהוא רוצה. ללכת לאיפה? לעזור? כן, לעזור מתי שהוא רוצה. אוקיי. אז אמרתי לו, אני מתפלא שעד עכשיו לא הלך. מה? רגע, מה התחלה? זה מישהו שהיית איתו בקשר? כן, הייתי איתו בקשר ו... זה לא מישהו שעכשיו את מנסה לפתח איתו קשר, אוקיי. לא, הייתי איתו ממש בהתחלה. אוקיי. ואני כאילו שידרתי לו שאני רוצה משהו לטווח ארוך, והוא לאט לאט לשדר שהוא רוצה משהו לטווח קצר. שזה גם כאן, שתדעי לך משהו שברמת העיקרון, אם את תהיי מספיק טובה, בעיניו הוא ירצה אותך לטווח ארוך, ואם לא, לא, וזה לא משנה מה שידרת לו, מה תשדרי לו. כאילו, זה מבית משם זה מיותר, כי אם את תהיי מספיק טובה, אז הוא בכל מקרה יישאר איתך, ואם לא תהיי מספיק טובה, בכל מקרה לא יישאר איתך. לכן זה לא משנה להגיד לו, אני רוצה לטווח ארוך, אלא הרמתה זה כן רלוונטי, אם הוא רוצה שתרצי את זה. אם הוא נגיד רוצה עכשיו לעשות איזה פרויקט לטווח ארוך, ואת תגידי לו, אתה יודע, גם אני רוצה לטווח ארוך, אז זה יגרום לו לרצות אותך. אבל ברמה העקרונית, זה שאת אומרת לו אני רוצה לטווח ארוך, זה לא יגרום לו לרצות אותך יותר או פחות, זה דווקא יכול לגרום את התוצאה הפוכה. כי זה לא באמת עוזר שאת אומרת לו אני רוצה לטווח ארוך, כי אם את לא תהיה מספיק טובה, זה כאילו, זה לא... הוא בכל מקרה לא יתחתן ויתגרש.
ואם את תהיה מספיק טובה, הוא יתגרש ויתחתן איתך. זאת אומרת, הוא יתגרש מי שביהיה איתך. הלאה. זהו, אז הוא אמר שהוא רוצה משהו לטווח קצר, שאלתי אותו למה, אז אמרנו, כן. אבל רגע, תעצרי, תעצרי. אדם שמישהו אומר לך, אני רוצה משהו לטווח קצר, אבל הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, זה סתם מילים. הוא רוצה משהו שהוא חושב שעשה לו טוב. יהיה לו טוב, הוא יישאר איתך, לא טוב, לא יישאר איתך. זה מה זה אני רוצה משהו לטווח קצר? ואם מחר הייתי מספיק טובה, בעיניו, אז הוא יהיה איתך גם מחר. כאילו, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. אם הוא יצא לרחוב, יהיה לו קר, אז הוא יחזור לבית. כאילו, גם אם שהוא רצה להיות בו לטווח קצר. כאילו, גם לא, את לא צריכה להתייחס כל כך למה שהוא אמר. אלא מה, שאף על פי כן, את צריכה לבדוק אם באמת מחויב לך שזה יהיה לטווח ארוך. אז יכול להיות, ויכול להיות שאת חושבת שיהיה לך מאוד קשה לגרום לו להישאר לטווח ארוך. זה כן יכול להיות, ואז זה כבר שיקול שלך. אוקיי, תמשיכי. אז זה אומר, כדי שאני אוכל ללכת אותה שאני רוצה, אז אמרתי לו, אז אני מתפלאת שעד עכשיו לא הלכת. אוקיי. רגע, לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי. באת לבחור, אמרת לו, אני רוצה לטווח ארוך. יפה. מה, אמרת, אני לא רוצה לטווח ארוך, אני רוצה שיהיה לי אפשרות ללכת. אני לא רוצה קשר מחייב. משהו כזה, מעין זה. אוקיי, אז... אז אמרתי... את כבר נפרד ממך בזה? לא. הוא רק אמר לך שהוא לא רוצה. הוא לא אמר לך, אני לא רוצה אותך בכלל. אמר לך, אני רוצה, אבל לא למטלו ארוך. כן, אז הוא אמר שהוא רוצה לדעת... ואז אמרתי לו, כאילו, בראש שלי זה על בסיס כל מה שהיה, אני מפלה שעד עכשיו לא... אני לא הבנתי אותך, עוד פעם חכי. קודם כל אמרת לבחור, ישבתם, דיברתם, אמר לך אני רוצה טווח ארוך, נכון? את אמרת לה. כתבת לו, אני רוצה שהקשר שלנו יהיה טווח ארוך. ואז הוא אמר, תקשיב, אני רוצה טווח קצר. אבל זה לא אומר שהוא נפרד ממך בינתיים. הוא רק אמר... יפה, אז את... לא, אנחנו מדברים על המקרה הקודם של הפרידה או סיפור אחר לגמרי? זה אותו סיפור, אני רק אומרת לך איפה זה נגמר. יפה, רגע, ואז מה היה אחר כך? ואז הוא אמר, כאילו, למה את מורידה מהערך של עצמך? אבל למה שאלת אותו, אני מתפלא איך זה שלא הלכת? לא הבנתי מה מאוד קשה. הוא אמר שהוא רוצה משהו לטווח קצר, והוא לא הסביר למה, ואז ניסיתי ל... הוא לא רוצה להתחייב, הוא לא רוצה להרגיש שלוקחים לו את החופש. זה כל הסיפור. הוא, יש דבר שקוראים לו חופש, הוא רוצה חופש, הוא לא רוצה לחשוב שלקח לו את החופש. אם תהיה מספיק טובה, הוא יוותר, הוא לא יצטרך מישהי אחרת, אם לא, אז הוא יחשוב על מישהי אחרת בכל מקרה. אוקיי, אז מה שאלת אותו? אבל למה שהוא ילך? הוא אמר שהוא רוצה לדעת שיש לו את האפשרות ללכת, הוא לא אמר שהוא רוצה ללכת. לא, תתרכזי. הבחור אמר לך שהוא רוצה שיהיה לו אפשרות ללכת. אמר לך, תקשיבי, אל תחתמי חוזה 10 שנים, אני רוצה לצאת עוד שנה. אני רוצה לחתום לשנה, אם אני רוצה אני אחדש בעוד שנה. אמרת לו, רגע, אז אם אתה לא רוצה לחתום 10 שנים, אז למה אתה גר בדירה? מה הקשר כאילו? הוא לא אמר שהוא רוצה לעזוב, הוא רק אמר שהוא לא רוצה להתחייב. נכון או לא נכון? בא הבחור, אמר לך, אמרת, עכשיו, לגבי הדירה, הבנת את המשל? לא. אני אסביר לך עוד פעם. עכשיו, את גרה שותפות באיפשהו. דוגמה, את גרה בדירה. בא לדירה, אומר לך, תחתמי חוזה 10 שנים. אתה אומר לך, תקשיב, אני רוצה לשנה ונרצה אחד בשנה הבאה. אז תראה לי את זה, אומר לך, מה, אם את לא רוצה להתחייב 10 שנים, אז למה את בכלל לא עוזמת? כאילו, אם אני רוצה, אני אעזוב עוד שנה, אבל למה אני צריכה לעזוב עכשיו? לא, זה לא זה. אמרתי לו, כאילו, מה שהיה לי ברוסה, על בסיס כל מה שהיה. כאילו... אני לא זוכרת בדיוק את כל היחד. בוא נניח שאמרת לו, אני לא מבינה איך עד עכשיו לא עזבת אותי. שזה מהיבט מסוים, מה ההיגיון של זה? זה כאילו, אוקיי, אם אתה לא רוצה להתחייב 10 שנים, אז אולי זה לא מספיק טוב, אם זה לא מספיק טוב, אז למה אתה פה בכלל? נניח שזה מה שאמרת לו. אני לא זוכרת את הבסיס. אז בואי נמשיך. איכשהו הגעת לזה ששאלת אותו, אז למה אתה בכלל לא עזבת, ו... ואז הוא אמר, כאילו, למה את מורידה מהערך של עצמך? אוקיי, ואז? זאת, ומה זאת? אז נעלמו איתו אותה. נעלמו איתו אותה פחות או יותר. פחות או יותר? מה זה פחות או יותר? את מדברת איתו או לא מדברת איתו? לא. כאילו, ניסיתי פה ושם לדבר וזה. הוא לא עונה. עונה, אבל הוא לא כותב בעצמו, הוא לא כאילו... מה
מתחיל לעצמם. אז הבנתי, בסדר, לא יודע, התנתק לגמרי, ברח, עשתה אותה. היא מנסה להתחיל עוד הפעם. מה שצריך, עכשיו השאלה היא, עכשיו השאלה היא מה האמת. צריך דוקטורט בשביל זה. אני מבקש ממך, אתה לא היית בהתחלה. יש פשוט כל כך הרבה אפשרויות למה קורה שם, שצריך לדעת מה קורה. יש מצב ואז הוא חסם אותי, יש מצב ואז הוא לא רוצה לדבר איתי, יש מצב ואז הוא מדבר איתי אבל לא רוצה לגור אצלי. יש הרבה וריאציות, כל מקרה זה משהו אחר. יש מצב שהיא לא יודעת לעשות איזה. היא ענתה לך, היא אמרה היא מנסה לשדר לו. הוא לא משתף פעולה בתהליך שלה. מי מנע כזה? מה נשמע תודה? הוא לא אומר משהו. אתה צריך דוקטורט בשביל להבין את זה. גאוני, הלאה. עכשיו תקשיבי, עכשיו השאלה שאת צריכה לשאול את עצמך היא פשוטה. האם זה מחויב לך שאת רוצה קשר לטווח רחוק איתו? או שאת אומרת, אני רוצה אותי. אני רוצה שהוא ירצה אותי, לא אכפת לי בכלל מה יקרה. מה? זה מה שאני רוצה. ופה מתחיל הבעיה. אני מדבר איתה עכשיו. אנחנו מי שיביא אותו. אחר כך יכול להיות שאני לא ארצה אותו בכלל, זה לא... זה כמעט בטוח שזה יקרה. תשובה פשוטה, תקשיבי. הוא לא אמר לך בשום שלב, ועכשיו מתברר, זה כן היה חשוב מה שאמרתי לך קודם, כי הוא בשום שלב לא אמר לך אני לא רוצה אותך, או בשום שלב לא אמר... הוא אמר שהוא גם רוצה. תקשיב רגע, הוא בשום שלב לא אמר לך שאת לא טובה, או בשום שלב לא אמר לך אני רוצה להיפרד. הוא רק אמר לך, תקשיבי, אל תדברי איתי על דבר רחוק, אני לא יודע, רוצה להשאיר את האפשרויות פתוחות, לא רוצה להתחייב להמון זמן. זה כל מה שהוא אמר. את סיבכת את העניינים מפה לשם, אז למה לא נפרדת ממני עד עכשיו, אז זה, ומי רגשי נחיתות, סתם מסתבך עלילה. ואז הורידו את החשק. תמחקי הכל, תתחילי מההתחלה, שלום, מה שלומך, בא לך לצאת, זהו, אני רוצה, אשמח שנצא, זהו, שכח, תחשבי שאת בחורה חדשה מתחילה איתו מא', זה הכל. זהו, לכי לדברים הבסיסיים, בלי תיאוריות ומגדלים, זה הכל. תקשיבי, מחויב שהוא רוצה להרגיש טוב, נכון? מחויב שאם תגידי לו משהו שהוא רוצה, שהוא יגיד לך כן, נכון? זהו. אין סיבה שהוא ישנא אותך, אין סיבה שזה, נכון? אין סיבה שהוא לא ירצה. אם הוא לא ירצה, אז תמצאי מה הוא רוצה, אז תמצאי מה הוא רוצה ותציעי לו והוא ירצה. אין דבר כזה שהוא לא רוצה כלום. עכשיו, זה נכון שאם את עוד פעם תעשי דרמטיזציה וכו' וכו', אז תהיה בעיה. עכשיו, אם הוא יגיד לך, נגיד, למה הורדת מערך של עצמך, תגידי, לא, הורדתי רק, הייתה פה איזו אי-הבנה. כאילו, תחליקי את זה. זה מה שאתה הבנת. כי את התמקדת בכיוון הלא נכון, כי את הפוקוס של השיחה לקחת אותו לנסות להבין מה התכוונת, למה לא עזבת לי, זה לא נושא השיחה. הבנתי אותך, אתה צודק, נכון, אם יהיה לנו טוב נהיה, לא יהיה לנו טוב לא נהיה, בזה נגמר הדיון, אני אשמח לפגוש אותך אחרי הצהריים לאכול, אתה רוצה לאכול, הוא רוצה לאכול, כן, אין לך עד לאכול איתך יותר לבד, זה הכל, זה כל הסיפור. יהיה לו נחמד איתך היום, אני רוצה לפגוש אותך מחר, רוצה לפגוש אותך מחר, מחרתיים, לא ירצה, לא ירצה, זה הכל, זה כמובן את הסיפור. כאילו, בלי הסיבליה מסביב, תתמקדי בעניין עצמו, איך עכשיו, מה הוא רוצה היום, איך הוא במערכת במעלה ואת הרצון, הוא ירצה, זהו. ומה עם הרצון שלה? לא... היא אמרה שלא אכפת לה. היא אמרה, אני רוצה אותו בכל מחיר. אמרה, אני רוצה אותו בכל מחיר. מאשר את ככה לפי הרצונות שלו. נכון, זה מה שהיא ביקשה. זה מה שהיא ביקשה. זה הסיפור, אבל אם היא תעשה שמיניות בעתיד... יש דבר כזה, אנו? יענו... הנה, אמרה לך. תחוק את האישיות הבאים. לא, לא. עכשיו שאתה רוצה בשנה... אחר כך, צריך אחר כך. אני רוצה אותך, הכל. מה? הבנו. המהות היא, תתמקדי מה כרגע את חושבת שהוא רוצה, איך את ממלאה לו את הרצון. כל שאר הסיפורים זה סיפורים. כל שאר זה סיפורים. אבל זה גם, יש זווית שזה גם טעות. מה טעות? שאם היא תרצה... אתה צודק, יש זווית שהכל טעות. שנייה, מהזווית המסוימת שהיא עכשיו מבטלת את עצמה ורוצה רק להשיג אותו, כאילו שזה סתם חיים. בסדר, שנייה. אבל היא נכנסת פה לבור. אז מה? למה? כי מה יקרה? רק בגלל זה הוא לא ירצה אותה, כי הוא רוצה מישהו עם אישיות, הוא רוצה מישהי שתגיד לו גם לא, הוא רוצה מישהו שיש לו חיים, הוא רוצה מישהי אסטרטיבית, הוא רוצה מישהו... תקשיבי, מה שהוא אומר זה לא נכון. גם לא נכון. רוב הסיכויים שאם זה היה נכון, אז הוא גם לא נלחץ מפני שאת אומרת לו, אני רוצה לטווח ארוך. כי אתה אומר, בטווח ארוך, מישהי שיודעת מה היא רוצה, שיזס, לא, הוא לא רוצה, הוא רוצה מישהי שלא יודעת מה היא רוצה לבוא ללכת לחסור, זה מה שהוא רוצה. אני לא דיברתי על קיצוניות כזאת. אבל גם היא לא דיברה על מה, ואני אמרתי לה, תשפיל את עצמך, גם אני לא דיברת על קיצוניות, נכון? אמרתי לה, תציעי לו לנקות לו את הבית מחר, גם לא, נכון? אבל אתה... לא צריך להקצין, זה ברור שאם עכשיו היא תשפיל את עצמה, והיא תגיד לו, תקשיב, אני אעשה את כל מה שתרצה, הוא גם לא רוצה אותה. זה נכון, אבל לא צריך ללכת לשם, זה לא מה שאני אמר לה. אמרתי לה, זה אמרתי לה, תזמין אותו לאכול איתו, לא אמרתי לה, תעשי עכשיו כל מה שהוא רוצה.
אבל יש הבדל, אתה יודע, מהניסיון של החיים. באופן יחסי. שאם לדוגמה, היא הייתה עכשיו כאילו מפסיקה ללכת איתו, והכירה איזה מישהו שהיא פתאום התאהבה, ואז הוא כאילו מעפיל לזה, וזה נגמר. ואז כאילו יש רווח, ואז היא פתאום כאילו חוותה עוד דברים, זה לא כאילו ש... אבל זה לא מה שהיא רוצה, היא בסך הכל רצתה שהבחור הזה יבוא, שאתם ימשיכו לצאת ביחד, שלא ייעלם לה, זה כל מה שהיא ביקשה. היא לא רצתה, היא לא שם... באמת, אני אמרתי לו במילים האלה. כן, אבל אני שואל אותך כאילו שאלה, אני אתקיע אותי זה מה, באמת. זה רציני. למה אתה הולך למה שהיא רוצה, במקום לבנות לה איזה משהו שהיא תהיה יותר חזקה וכאילו יותר בוגרת? מה השאלה? אוקיי, את רוצה את זה? שנייה, דקה, דקה. כי זה מה שהיא רוצה. בסדר, אבל למה? זה מה שהיא הזמינה. שנייה, דקה, אני רוצה להבין. אתה רוצה לאכול למה שהוא יותר יקר? שנייה. מה אתה רוצה? זה מה שיש את התקציב. אני רוצה שאנשים יהיו חיים. אבל מה האמת? מה האמת? שקודם היא אמרה לי איך להתמודד עם הפרידה. את הסברנו לה, את לא תלויה בו בכלל, את לא צריכה אותו בכלל. עכשיו אנחנו דברים מזווית אחרת. בסדר, אז כמה אני אומר? אני מסתכל על זה, נכון. אז מה אתה רוצה, שעוד פעם שהיא תשאל אותי את השאלה, נגיד לה, מה צריכה אותו? לא, להגיד לה רק שנייה, כאילו לבנות את השאלה, אני שואל אותך, אתה רוצה להבין את הראש, כמה אני, כמו שדיברנו מקודם, על אחד ועוד אחד. רוצה להבין את הראש שלך. במקום היא עכשיו הולכת לכיוון איך אני הולכת להשיג אותו, ואתה כאילו עכשיו בערך עוזר לה איך להשיג אותו, שבסופו של דבר זה יהיה באחריה. לא משנה, ככה אני רואה את זה. לפי סוף חיים שלי זה ככה זה יהיה.